בוקר טוב לכולם, השם ישמח אתכם בסייעתא דשמיא. נאמר איזה משהו קטן בעזרת השם להצלחת כל הקהל הקדוש הזה וכל הצופים, יזכו לשפע ברכה והצלחה מהשם יתברך, שיהיה הלכה למעשה. הכי חשוב זה הלכה למעשה, כשאדם לומד הלכה או שתיים, ככה מתיקות, שתי ממתקים ביום, והוא בעזרת השם יתברך גם לוקח אותם הלכה למעשה, איך אני יכול לקיים אותם בזמן אמת, זה דבר שמה שנקרא יפה תלמוד שמביא לידי מעשה, כן? לא העיקר הוא התלמוד, אלא המעשה. שכשאדם לומד דבר מסוים, מה שנותר לו זה כשהוא מגיע לזמן אמת, לקיים את זה כראוי וכהידור. אומרת ההלכה לגבי עניין של גניבת דעת. יש גניבה בממון, אדם הולך עכשיו גונב בחברו ממון, חס ושלום, אופניים או מוצר כזה ואחר. יש מושג שנקרא גניבת דעת, לגנוב את דעתו של האדם. איך אני יכול לגנוב את דעתו של האדם? שימו לב. בגניבה רגילה אדם חודר לתוך תחומו של אדם אחר וגונב ממנו את ממונו. ואילו בגניבת דעת אדם חודר לתוך ליבו של אדם אחר. נותן לו לחשוב מחשבות אחרות, מטעה אותו ומוליך אותו שולל וגונב את דעתו. זה מה שנקרא פיו וליבו אינם שווים. אומר הנביא, בשפתם כיבדוני וליבם רחק ממני. הלב והפה לא שווים, יש בעיה במנגנון. לכן אדם צריך מאוד מאוד להיזהר בעניין של גניבת דעת, זה קורה המון. ניתן דוגמה. כאשר אדם עושה חסד עם אדם אחר, או שהוא אומר לו מילים טובות, אני אוהב אותך, אתה אדם מוצלח, אתה אדם טוב, אבל הכוונה האמיתית שלו באמת היא שאינו לשם תועלת לאותו אדם, אלא לשם אינטרס, אינטרס אישי, כגון לזכות בכבוד או בהכרת הטוב או להסיק ממנו טובת הנאה. הוא מתנדב לסייע ועושה את עצמו כאילו באמת אכפת לו ונותן תחושה לשני שהוא דואג ומייצר לו. הוא מציע את עזרתו, והאמת היא שכל ההתנהגות הנחמדה שלו היא רק כלפי חוץ, אבל בליבו יש לו כוונות אחרות לגמרי, כוונות לא כל כך כשרות ולא חיוביות. הוא אינו רוצה לעזור ורק הוא רוצה שהשני יחשוב עליו מחשבות טובות וייתן לו את מה שהוא צריך. הוא נהנה מהעובדה שעלה ירגיש חייב לו. זוהי גניבת דעת. היא כל זמן שאני עושה דברים, אבל אני עושה אותם כי אני בונה על זה שגם אתה תהיה חייב לי חובה בעתיד, אז גם זו סוג של גניבת דעת. לכן אדם צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. כמובן שאם עושה זאת באמירה מתוך אהבה ואכפתיות, על אחת כמה וכמה. שיהיה לכולנו בעזרת השם בוקר טוב.